ערב טוב לכולם. אני שמח שבאתם לכאן הערב ושיש לי הזדמנות לדבר אליכם ולהודות לכם על מה שעשיתם למעני בכל שנות השבי שלי. בזמן שהייתי בשבי שמעתי רבות על ההתגייסות שלכם למען שחרורי מהשבי. וכמובן גם לאחר חזרתי הביתה. אני בטוח שעוד אשמע רבות על המסע הארוך והמתיש הזה שהתחלתם בקיץ 2006, והמשכתם מבלי להתייאש, מבלי לסגת, על אף הקשיים, העליות והירידות, התקוות והאכזבות, עד לסופו המיוחל ב-18 לאוקטובר. אני יודע ללא ספק שהמאבק הנחוש והמתמשך שלכם לשחרורי, כל אחד כפי יכולתו, ההתמדה והתמיכה במשפחתי, לאורך הדרך הארוכה, היוו את אחד הגורמים המכריעים שתרמו להחלטה להחזיר אותי הביתה. אני רוצה להודות לכם הערב על כל אלה מעומק ליבי ולומר לכם שאני אסיר תודה לכולכם ולכל אחד בנפרד. ואמשיך להיות אסיר תודה לכם לכל ימי חיי. תודה גדולה לכולכם וערב טוב.